טוב, מה, לפני כמה זמן התחיל הקורס? חודש ורבע. כאילו היה אתמול שנכנסנו לחדר עדכונים ואוקיי, התחלנו לדבר על 012, מי מחובר ל-012, מישהו יודע? והנה אנחנו פה כבר 10 קורס, והזמן אף ככה בטיל, ובאמת בתקופה הזאת שיצא לנו ככה להכיר אתכם, באמת עברנו כברת דרך מאוד מאוד גדולה בימים האלה, בחודש פלוס שהיה לנו, אם זה כל מה שקשור לקורסים שהעברנו לכם, לשינוי לוז המיידי שהיה פתאום, ואמרנו לכם, לא, היום זה לא מבחן, היום אנחנו נכנסים לתמיכה, אוקיי, ויש כאלה שאמרו, סוף סוף יש לנו זה, אין לנו היום מבחן, זה בסדר, יש כאלה אמרו, תביא לי, אני רוצה לסיים עם זה, ובאמת אתם אנשים מדהימים שככה התגמשתם והתאמתם את עצמכם אלינו ואנחנו אליכם, ובאמת היה לי מאוד, לי באופן אישי, להדריך אתכם, מאוד מאוד כיף להדריך אתכם ולנהל אתכם בכל התקופה הזאת, כי הייתה לי הרגשה שאני מדבר על אנשים, אני מדבר על אנשים בוגרים, אנשים שהם מבינים, אנשים שלא צריך לחזור על זה כל דבר פעמיים, אנשים שאפשר לסמוך עליהם, ובאמת ככה אני רואה אתכם גם בעתיד פה בחברה, כן אנשים שאפשר לסמוך עליהם, לבנות עליהם, ואני כן רואה פה אנשים שיוצאים מפה ונהיים הופכים לראשי צוות, מנהלים, עוברים באמת הלאה מעבר לגבולות התמיכה הטכנית כאן במוקד, מעבר לתפקיד של התמיכה הטכנית. אני אסכם את מה שיש לי לסכם אחר כך, ככה בארבע ידיים. וזהו, באמת, שלא כולכם בהצלחה.